תאנה חנתפגיה. ההרים הגבוהים מסביב אני שר, לעצים הפורחים באביב אני שר, לספינות ההולכות אל הים, ברחובות הגדולים ההומים מאדם הרי נשאר. הוא נכנס לשנתו ה-72 כשהוא נושא בתואר חלוץ, אבל גם כאוטסיידר. הוא מהראשונים ששרו את המוסיקה המכונה היום מוסיקה ים תיכונית, אבל בעיצומו של המאבק של הזמר הים תיכוני להכרה, הוא עבד בארצות הברית. למעלה מ-40 שנה הוא משלב פיוטים כחזן, מוביל עם שירי זמר. ברצלונה, ישמח משה, בלשכת העבודה, שיר השיכור, היו להיטים ענקיים בשנות ה-60, הרבה לפני שהמהפכה המזרחית הגדולה בזמר החלה. אחרי מותה של אשתו, ולאחר שנים רבות שבה חי והופיע באמריקה, הוא שב לביתו במושב יד רמב"ם ליד רמלה. ברוכים הבאים. אנחנו אצלך בבית, במושב, ופה המקום שאתה הכי מאושר בו? בינתיים. עד שנמצא משהו יותר טוב. אבל זה... אבל שאני אשאל אותך, מה... זאת אהבה ראשונה פה. אהבה ראשונה של עולה חדש, בן 26, שבא ממרוקו עם הבכור שאתה עוד תראה, הוא בן 47, וחזרנו למקור, פשוט. אתה יודע, אומנים גדולים מדברים על אנרגיות. פה יש לך את האנרגיות הכי טובות? את השקט הכי טוב. לפעמים אתה אחרי כל כך הרבה שנים של תלאות ונסיעות, ואתה רוצה להיות שקט באיזה מקום שאתה תמצא מנוחה. ג'ו, ספר לי מה סדר היום שלך כאן במושב. פתאום קם אדם בבוקר בתפילה, ואחר כך ברקפסט משהו קטן, אחר כך יורד לרמלה, סידורים פה ושם, בארוחת צהריים מנוחה, סיאסטה שהפרעתם לי עכשיו, וזהו, ואחר כך אם יש הופעה אז אני מתכונן, אבל לא אוכל ארוחת ערב אם יש הופעה. עד כי בגדיי קרעתי ועיניי דמעתי, אוי סוננים סובעים הקשיבו נא לי. אז למה בעצם חזרת? זאת שאלה, כן, גרנו שם, הילדים גדלו שם, וכשנפטרה אשתי, אז אני פשוט מאוד חזרתי בעקבותיה, בוא נגיד ככה. היא הייתה יותר ציונית ממך אפילו. נכון. אז זאת האמת לאמיתה. אז מה, היא אמרה לך כל הזמן, ג'ו, בוא ניסע לארץ? כל הזמן. כל הזמן התחרתה שנתנה לי לנסוע לאמריקה. מה אתה אומר על הביקורת שמתחו עליך, שבעצם לא הצטרפת למאבק המזרחי והיית באמריקה? כל הזמן היה לי ביקוש לנסוע לארצות הברית, לאיזה מקום, לאיזה מועדון, עד שבאה ההזדמנות לנסוע לקרניגי הול. אז כל אומן שואף אני יודע, לא לגמור את הקריירה שלו אחרי שהיא עלתה לאיזה מדרגה מסוימת. אז העדפתי לצאת, אבל מה, דברים באו. מיד דבר אחרי דבר באו הדברים שם, ואיך שאומרים. אבל מה ענית לאנשים שמתחו עליך ביקורת? מה אני עונה להם? שאדם צריך ללכת לאופקים חדשים. אדם צריך לתת לאנשים אחרים להכיר מה שהוא נותן. האמת היא, אני נתתי משהו מיוחד לא סתם זמרה, אלא משהו של בית אבא, הרבה לא שמעו דברים כאלה. אז לכן העדפתי ללכת. חוץ מזה, הפיתוי המסחרי, בוא נגיד כאן. באמריקה. באמריקה, זהו.
היום כשמדברים על המהפכה בזמר המזרחי, אתה רואה את עצמך כחלוץ, כאחד מהאבות המייסדים? אני לא אומר מייסד, אני לא ייסדתי שום דבר. אבל אני פתחתי דלת, זה הכל. באיזה אופן זה? וזה באופן שאחרי שבועיים שהקלטתי את השיר הראשון, כבר אפילו האוזן האשכנזית הכי סתומה נפתחה ושמעה. עקב זה לא יכלו כבר לעצור את הגל. ואז זה נקרא, פתחתי דלת. אבל הדלת הזאת לא נפתחה לרווחה. תראה, אם אנחנו כאן נוגעים באיזו נקודה מסוימת של אפליה ופה ושם, זה כבר אני, אז כשיצאתי לא ידעתי מכלום. בזמני, בהתחלה עשו לי בעיות. איזה בעיות? בעיות ברדיו, כל מיני דלתות שסגרו שלא. לא רוצה להגיד שמות היום, כי זה כבר עברו הרבה שנים שאי אפשר הפצע, אבל מה, אחר כך הצלחתי בכוחות עצמי, כי הייתי טוב. אבל מה, הבאת שיר לרדיו ולא שידרו? כי הרבה אתה שר דברים. מוזיקה מזרחית? הרבה דברים. סך הכל היו לך להיטים גדולים מאוד בשנות נכון. ה-60. עקב דברים האלה אתה מצליח. אתה טוב, אתה תישאר טוב כל החיים. עד זקנה ושיבה. דווקא מי שהוביל את המהפכה או את המחאה, אמרו שדווקא לא נותנים הזדמנות לטובים, שיש אנשים טובים שאין להם צ'אנס. נכון. ולעומת זאת, אלה שבאו לטעון טענות, באו עם חומר קצת לא כל כך טוב. אם זה טקסטים, אם זה לחנים, אם זה סתם הלבשות על מנגינות ערביות או יווניות או טורקיות, וכו'. אז אחרים ראו בזה דבר זול. אבל היום, אומרי עין הרע, יש לך הכל, תיקח לך את מדינה וכל אלה שהם בעל הסוס. אפילו החולמן הזה, אמיר בניון, הנה, יש לו סטייל שלו איך קראת לו? חולמן. חולמני. כן. אני אוהב את הסטייל שלו, אבל הוא מיוחד, אז הוא יתפוס. מה דעתך בכלל על כל המאבק הזה? יש עוד מאבק. על עזית וכל... אבל יש עוד מאבק. לא, בוודאי, עד היום. אין עוד מאבק. היום יש מספיק שעות, אפילו אצלך ביום שישי, אני שומע שאתה מראיין ואתה שומע זמרים שלא ישמיעו אותם כל הזמן. זה יפה, דבר שלא היה בזמני. ישמעו את ג'ו עמר בגלל שג'ו עמר היה ג'ו עמר, זה הכול. שכחתי בקולי נסעתי אוי שמרים שוטרים ברוך הבא. מה זה ברוך הבא? עוד מעט הוא יוצא לארצות הברית, אני אומר. אתה חי בניו יורק, נכון? בעצם גדלת בניו יורק כל השנים. הרבה שנים, לפחות 30 שנה. אז אתה יותר אמריקאי מישראלי בעצם. כן, בלב ישראלי ומעשית אמריקאי. במבטא קצת אמריקאי. קצת. מה אתה עושה שם? יש לי מאפייה לבייגלס. איפה? בקווינס. קווינס. בניו יורק. כשרה כמובן. כן. הוא גם גיטריסט. אתה גם מוזיקאי. כן, לשעבר. ניגנתי עם אבא כשהיינו, אני ואחי היינו באוניברסיטה, אז היינו מלווים את אבא בהופעות. תספר קצת על אבא בתור אבא. אנחנו מכירים אותו בתור ג'ו עמר, הזמר, הכוכב, החזן הנפלא. הוא היה אבא שגידל אותנו עם אהבה לשורשים שלנו ממרוקו, ותמיד היה אצלנו שירה ושמחה בבית, במיוחד כמובן בימי שישי, שבת, והוא דאג לנו שיהיה לנו את המסורת, את הדת. גדלנו בתור מזרחי, יהודים מודרניים, דתיים מודרניים. ועד היום, תודה לאל, אנחנו ממשיכים במסורת הזאת. עם הילדים. ברור, עם הילדים. יש לך 10. נכדים. 11. 11. ונין אחד. ונין.
הזמירות של אבא בעצם מועברות גם לילדים? חלק שקשור ליום-יום שלנו, כן, כמו הבדלה במוצאי שבת, בחגים, התפילה, אנחנו אומנם, אני מתפלל בבית כנסת אשכנזי, אבל מתי שיש לי הזדמנות, אני הולך גם לבית כנסת ספרדי, לזכור קצת את הסטייל של אבא. כילד, מה הזיכרון הכי חזק שלך מאבא? יש לנו הרבה זיכרונות. כשהיינו ממש ילדים בגיל 10, 9, אז כמובן התלווינו לאבא להופעות כשהוא היה בגובה בזמן השיא שלו. והכיף שלנו היה לבוא לשייקי אופיר ולכל הזמרים המפורסמים ולהגיד, אנחנו הילדים של ג'ו, וכמובן שיחקו איתנו והיו נחמדים עלינו. וכמובן ההופעות, לראות את הקהל העצום שהיה בכל מיני הופעות, שהיה מתלהב כשהיה רואה את אבא, זה היה בשבילנו גאווה. אתה מרוצה מהילדים שלך? ככה, היית רוצה שהם יהיו כאן, או שמעדיף שהם יהיו... תודה לאל. אני אומנם, הוא ואחיו אפילו הוציאו אלבום. וכשהיו באוניברסיטאות היו מופיעים בקמפוסים. עשו גם כסף וגם הרפתקאות, אבל תודה לאל, אני לא עודדתי אותם להיות זמרים. אבל גיאוגרפית היית מעדיף שהם יהיו כאן בארץ? הייתי מעדיף שיהיו איתי, אבל ניסו כולם לאשכנזים ולאמריקאים, גם הבנות וגם הבנים. אז ככה והם מבוגרים מספיק כדי להחליט בעצמם מה שהם רוצים. כשאני מתגעגע, אני לוקח כרטיס ויוצא עליהם. רק עכשיו חזרתי לפני שבוע. שיהיה לך נסיעה טובה, ותצלצל, שלום לבן דודי, הצח והאדמון. ג'ו, כאן זה המקום בעצם שבו אתה מרגיש הכי קרוב למקורות, לשורשים, לעצמך, ליד הספרים האלה. רוב הדברים העתיקים הם מסבא עליו השלום, היה רב בעיירה סטת, איפה שנולדתי. ממנו הוא נתן את זה לאבא, ואבא מסר אותם אליי, למשל, כמו השופר הזה, עם יהלום, זה יש לו יותר מ-110 שנים. היות ואנחנו מתקרבים לימים נוראים, מה יותר מתאים לימים נוראים מאשר שופר? אבל אתה לא עושה את זה בדרך כלל, נכון? לא. סתם בשביל הכיף? זהו, אני רק אוהב וגם שאבא יהיה מבסוט. מגילת אסתר. מגילת אסתר. עד כמה המגילה הזאת? זהו, בערך אותה גיל של השופר של סבא. הכל ממרוקו. הכל מקורי. היה לנו בית כנסת בבית. הרבה ספרים, כל הספרים העתיקים האלה באו משם. והמגילה של סבא, והשופר של סבא, ויש פה איזה אצבע שהוא עשה בעצמו. ויהי בימי אחשוורוש, שהוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. 27 ומאה מדינה, כמובן אנחנו שרים את זה. זה אבא שלי. לצערי אין לנו תמונה של סבא, כי הוא לא רצה שיצלמו אותו. אבל סבתא כן. זאת אומרת, האימא שלו. וזו תמונה שמצאתי, היא קרת ערך, אין דבר כזה, תראה איזה... הם שרו? אבא היה לו קול אדיר. הוא לא ידע לשיר, אבל הוא ידע קצת חזנות. כשנפטר אביו הסבא עליו השלום, אז הוא מילא מקומו קצת. אני חושב שאני הבאתי קצת ממנו, אבל הוא היה לו קול אדיר. אגדה של פסח, עתיקה שלו, ועם תרגום ערבי. כתמי היין, נכון? כן, שהוא בירך. כן, נכון, זה הכתמים האלה. ועם תרגום ערבי. في خروج إسرائيل من مسار دار يعقوب مقام حجاب كانت اليهودية القدس هيتا يهودية אבל באותיות עבריות. באותיות עבריות, כן.
וכאן יש לך 1000 לילה ולילה באותיות עבריות ערבית. סיפורי 1000 לילה ולילה, 1000 לילה ולילה. וכאן משהו נדיר, נדיר באמת. שיריו של רבי רפאל משה אלבז, מספרו בכתב ידו, זה דבר שאין לו ערך. מאיזה שנה זה? הוא נפטר לפני 100 שנה. אלה שירים משיר ידידות, הוא חיבר המון שירים. איך זה הגיע אליך, הספר? לא יודע. תאמין לי, לא יודע איך הוא הגיע אליי. יכול להיות שאנשים שלחו לי סתם, יש לי בכלל ספריית פיוטים של כל הפייטנים במשרד שלי, אבל כאן אני שומר על זה. וזהו. תגיד ג'ו, אתה חזרת למרוקו, נכון? כן. לעשיית סרט, אבל החלטת שאתה לא חוזר לשם יותר. זה נכון? זה באמת נכון, אבל בעולם אי אפשר להבטיח שום דבר. אבל למה החלטת? מה, סגרת משהו בלב? הפעם התאכזבתי. האווירה הייתה עכורה, האווירה כלפי היהודים הייתה ממש, היו עצורים הערבים שאנחנו יודעים אותם פתוחים וצוחקים. מה שרצו מאיתנו רק כסף, כסף וכסף וכסף, זה הכל. אז אני אמרתי, לא צריך לחזור, אין מה לחפש שם. וגם היהדות, שהייתה פעם יהדות פאר, מה נשאר בה? מתי מעט. משה במתנת חלקו, במתנת חלקו, ג'ו, איזה שיר הכי קרוב? הראשון היה ישמח משה. כשבאתי ממרוקו, נסעתי לירושלים עם כמה תקליטים קטנים בערבית מרוקאית שהקלטתי במרוקו עוד, כדי להראות לו שאני אומן. אז הוא אומר לי, תשאיר אותם ואנחנו נשמיע אותם בהזדמנות. אמרתי לו, לא, אני רוצה בעברית לשיר. אתה יודע עברית? אמרתי לו, כן, אני יודע עברית. לפני שבאתי הייתי מורה בתלמוד תורה במרוקו. אז הוא אומר לי, אבל אין לי תקציב. אמרתי לו, מה צריך? הוא אומר לי, איזה גיטריסט ודרבוקה וזה. טוב, אלתרתי, הבאתי שכן שלי שהיה מנגן בנג'ו, והבאנו מתופף ממוסררה. אחרי שבוע הייתי מפורסם כבר בארץ. לא היה משהו אחר. וזה לא היה מזרחי, זה לא היה עבד אל-והאב, זה היה ספרדי, בלי רבעי טונות וכל. אלה מזמור שיר, התחלנו עם השירים האלו, מזאת עולה, חבצלת השרון, אם לא תדעי לך יפה בנשים וכל. אבל שיר השיכור בברצלונה באו רק אחרי 2 א', שיר השיכור. ומסיפור שבמרוקו הייתי הולך לאיזה פאב קטן של ספרדים. היה שם איזה שיכור שהיה שר בספניולית, והייתי מתרגם תמיד מה שהוא אומר, ושומר לעצמי את הפסקים האלה. כשבאתי ארצה נזכרתי בה. אני הקלטתי המון שירים בארצות הברית ב30 שנה האלו. הוצאתי לפחות 10 אלבומים גדולים. גם באנגלית שרת? לא, אני שר בספניולית, בצרפתית, בטורקית, בערבית, ולפעמים בעברית. אז תשאיר לנו משהו למשל בספניולית. Cuando tengo una pena,
Alzo los ojos al cielo y mi pena serena. כשיש לי איזו עצבות מסוימת, אני מרים עיניים לשמיים, והעצבות הולכת. תדגים לנו צרפתית. Je voudrais tant que tu te souviennes les jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. ג'ו, את השירים שלך שרו כדגל, כהמנון, הפנתרים השחורים, וגם לפני כן, במהומות ואדי סאליב. איך הרגשת עם זה? הרגשתי גרוע. למה? כשמשתמשים בזה בלחם עבודה וכולו. הייתי רוצה שישתמשו בדברים יותר כמו שירי שבת. שבעים פנים בתורת אתה מרגיש הבדל כשאתה שר להיטים לעומת חזנות? אני לא יכול לזייף בחזנות. פיריד. זה אני מדבר על עצמי אני. כשאני עולה להיות חזן, אז אני גופון שמה. צריך לתת את הכי טוב שלי. בזמרה רגילה אנחנו יודעים איך להסתדר על במה. עייפים, לא עייפים, שמחים, לא שמחים. זה מקצוע שלומדים אותו עם השנים. נסה לתאר מה עובר לך בלב, בגוף, בנשמה, כשאתה עומד בבית הכנסת ושר חזנות. אני למשל בתפילה של כיפור, אם אנשים לא בוכים, אז אני לא הצלחתי. אני לא הצלחתי. אני יודע שהתפילה שלי לא הייתה 100%. צריכים להרגיש את זה עם דמעות. אבל בזמרה אני אוהב גם, אני מאוד אוהב להתבדח על במה. ג'ו, אתה שומע רדיו, מוזיקה ישראלית? יש משהו שאתה אוהב במיוחד? הרבה אני לא שומע, אמת. אני אוהב לשמוע חזנות אשכנזית. אני מכיר כל החזנים שהיו ושהינם. ויש לי הרבה חברים. כל דבר של חזנות נוגע לי אישית. והרבה חבר'ה מהם מתייעצים איתי, כאילו שאני איזה ידען כזה. בכלל, אבל מה? עוזרים אחד לשני. אני אומנם לא משתמש בקטעים של חזנות אשכנזית בהופעות שלי, בכלל לא. רק אם מבקשים משהו, יש לי קטעים שלי שאני גונב קצת אשכנזית, בוא נגיד ככה. כי אתה בכל זאת... אתה מדבר יידיש? אני מעט מאוד אני מכיר, למשל, כמו הסחגלט, הביסל מזל. הרבה כסף וקצת מזל. תגיד, אז אבל אני מחזיר אותך, אני שר אבל... ביידיש. אתה שר ביידיש. תשאיר משהו ביידיש. למשל, כמו החזן בעיירה. Sie ist reingekommen nach Hause in einer Kleinstadt, alle Davenin, השבס. נו, תראה, תצחק עליי, תראה, זה בסדר. כאילו הגעת... תצחק, לא יאמן. זה חינם, תצחק. תגיד, ג'ו, ובין הזמרים ששרים כאן בארץ, את מי אתה הכי אוהב? אתה תתפלא שאני אוהב לשמוע את אדם. אז אמר אדם. כן, אני אוהב את הצרידות הזאת. תגיד, וזמרות? דמרות, אסתר עופרים וברברה סטרייסנד. יש לך עוד איזשהו חלום שהיית רוצה להגשים? חלום שהלוואי והמשפחה של הילדים שלי היו מתאספים ביחד מסביב. זהו, חלום אחר. מה זאת אומרת מתאספים? זאת אומרת שהייתי מרוויח הרבה מיליונים דולרים בלוטו של אמריקה, לא של פה. ובונה להם וילות, לכל אחד וילה, ושיהיו מסביב. ואני אתחיל ללכת מפה לשם, אתה מבין? מבחינה המקצועית? מבחינה מקצועית, אני שבע. תודה לאל, אני בן 72. מה אני מחפש לי? קריירה? לא. הלוואי על כל הזמרים שימשיכו לשיר אפילו
בגיל כזה. כשחזרת לארץ, אחרי תקופה ארוכה בחוץ לארץ, אהבת מה שראית? כשחזרתי אחרי 30 שנה, אני לא מכיר כבר כמעט את הארץ. איפה שאני הולך, אני לא זוכר. זה לא היה, זה לא היה זה. השתנתה לטובה, השתנתה לרעה? לטובה, בטח, לטובה. תראה, אין כמו ישראל בעולם. אין דבר כזה. אמריקה, לא אמריקה. זה... היום חזרתי לאמריקה, הייתי לפני שבועיים. עם מה שקרה שם, עוד לא התאוששו בכלל, שמחת חיים הלכה. ופה בארץ, תראה, כל יום קורה משהו, הלוויה עוברת, וחיים למסלולם. זה עם חזק מאוד, זה הכל. ובחודשים האחרונים יש איזו נימה של ייאוש? איפה? אצל מי? כאן. לא. אתה מתחבר לזה? לא. דווקא באמריקה יש לי נימה של ייאוש. לא. אני לא מרגיש שום דבר בזה, תאמין לי. אני מאוד שמח שאני נמצא כאן, ומאוד גאה בעם הזה. זה עם נפלא. עם שיכול לנסח כל דבר, למה שהוא לא נכנע. לא נכנע ולא מוריד את הראש. ג'ו, אחרי 120 שנה, ותהיה בריא, מה היית רוצה שייכתב על המצבה שלך? זו שאלה קשה מאוד. פעם חשבתי על זה. אז הייתי אומר, הנה אדם ששימח אנשים קצת, שימח כמה עצובים. זה הכל. ג'ו, תודה רבה לך. לבריאות. כולם אומרים שאני שיכור, וכולם צועקים איזה בור. התאמינו רק כוסית אחת שתיתי ועוד כוסית קטנה טעמתי ועוד כוסית קטנה לגמתי עד כי דאגותיי שכחתי וקולי נסע